אני מוביל לוחמים לקרב 45 שנה. אני אחראי על מערכת הביטחון. מבחינתי
הפעולה הזאת נובעת על מנת להיות מוכנים. דיברנו קודם כל להגיד לכם שאני מאוד מאוד מעריך את השירות שלכם, לא יותר, ואני רוצה להגיד לכם שאני סומך עליכם, ועם ישראל סומך. מישהו כאן אמר לי, כי אנחנו עם ישראל. זה מה שאני רואה פה.